שומעים אותי? כן, שומעים. נהדר. אוקיי, אז שלום לכולם. מקווה שהתארגנתם. אנחנו נעשה היום שיעור מאוד עדין. אני מנדי, אני פיזיותרפיסטית, אני פיזיותרפיסטית רצפת הגן. אני גם מורה ליוגה. אני לא רואה אתכם, לצערי הרב. אני אפילו לא יודעת כמה אנשים רואים אותי. אז אני הולכת לעשות שיעור דווקא על כיסא. רוב השיעור על כיסא, יכול להיות שחלק אנחנו גם נעמוד, עם הרבה נשימות והרבה תנועתיות, וזה שיעור שבעצם מותאם כמעט לכל אחד. כמובן שאם משהו כואב לכם, אם יש לכם איזו בעיה רפואית, אז לקחת בחשבון ולקחת אחריות על הגוף שלכם. אבל אני רוצה להדגיש כמה חשוב גם לנשום וכמה חשוב לנוע, במיוחד בימים כאלה, וזאת הזדמנות פשוט להיות איתי, חלק מהשיעור אפשר לעשות אפילו עם עיניים סגורות, ולהתחבר לעצמנו, לנשימה, לתחושות של הגוף, ואני מקווה שאיך שאתם מרגישים עכשיו, אתם תרגישו רק יותר טוב בסוף השיעור. אנחנו נתחיל עם שתי רגליים על הקרקע, אני עם גלגלים, אז אני אתקרב ונתרחק, הרגליים שלי ברוחב האגן, על הרצפה, אני מרגישה את עצמות הישיבה על הכיסא, אז הנב קצת למטה, ואני לוקחת סנטר פנימה ואחורה טיפה, שהעורף יהיה ארוך. אני מרגישה כאילו אני רוצה להניח את הקודקוד על התקרה. וכאן אני יכולה לסגור עיניים, ואנחנו נתחיל פשוט בלנשום. מנסים לנשום דרך האף, שאיפה עמוקה וארוכה דרך האף, ונשיפה דרך האף. ואנחנו נתחיל עם נשימה רגילה, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. תוך כדי נשימות אני רוצה שתרגישו מה קורה בגוף, מה קורה באזור הצלעות הקדמיות, מה קורה בצלעות בצדדים, ומה קורה בצלעות מאחור בזמן השאיפה? מה קורה לצלעות בזמן הנשיפה? ושוב, כל פעם להרגיש את התנועה, הצלעות מתרחקות אחת מן השנייה, מתרחבות, בטח הזה גדל בשאיפה, ונאסף פנימה בנשיפה. תנסו קצת להרגיש את התנועה הזאת של בטח הזה. שאיפה ונשיפה. אנחנו ממשיכים עם הנשימות האיטיות, ואני רוצה שהפעם תשימו ידיים על הבטן, ותרגישו מה קורה לבטן בשאיפה ובנשיפה. בשאיפה הבטן אמורה להתרחק מהגב, ובנשיפה להתקרב אל הגב. אם אתם לא מרגישים את זה, אולי תשענו רגע על הכיסא, שחררו ותנסו להרגיש את ההתרחבות בשאיפה והאיסוף בנשיפה. התרחבות בשאיפה ואיסוף בנשיפה. בואו נעשה את זה עוד כמה פעמים. שאיפה, התרחבות, נשיפה, איסוף. שאיפה, התרחבות, ונשיפה, איסוף. שאיפה, התרחבות, ונשיפה, איסוף. פעם אחרונה, שאיפה עמוקה, ולחזור לנשימות רגילות. בזמן הנשימות הרגילות, אני רוצה שתשימו ידיים על האצבעות על הלסתות, ותראו אם יש פה מתח. ותנסו לשחרר קצת במסאז' קטן את הלסתות, ותשימו לב שהשיניים שלכם לא סגורות, שהלסת רפויה. יכול להיות שהפה סגור, אבל השיניים לא נוגעות אחת בשנייה. הלסתות לא נוגעות. ואנחנו נעשה לנו תנועה כזאת עם שתי אצבעות, אני מראה מהצד, אנחנו לוקחות את הסנטר אחורה ומשחרות. סנטר אחורה ומשחרות. שאיפה. ונשיפה.
שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. עוד פעמיים, שאיפה ונשיפה. שאיפה, ונשאר אחורה עם הסנטר. ניקח אוזן ימין לכתף ימין. ונרים למעלה. ניקח אוזן שמאל לכתף שמאל. ונרים למעלה. ושוב, אוזן ימין לכתף ימין. ולמעלה, אוזן שמאל לכתף שמאל. פעם הבא נשאר עם אוזן ימין לכתף ימין. ניקח את יד שמאל מאחורי הגב. אפשר פשוט להישאר כאן, ואפשר לנסות לתפוס את מרפק ימין. ונשאר כאן, ואנחנו ננשום כאן, ונרגיש שאנחנו לאט לאט מרפים את הצוואר בסביב הכתף. ואפשר להניע את הסנטר למטה ולמעלה. ולמטה ולמעלה. אפשר תנועות מעגליות. בעיקר לחפש מקום שתפוס, כאוב. ותנסו להניע אותו. כל המתח והלחץ קוראים לכיוות של השרירים. אנחנו רוצים למתוח אותם ולהניע אותם ולהזרים שם את הדם. ולאט לאט תרגישו שזה ממש משחרר ומרפא. אוקיי, ונחזור חזרה לאמצע. נעשה סיבוב כתפיים אחורה למעלה, אחורה ולמטה. ולמעלה, אחורה ולמטה. למעלה, אחורה ולמטה. סנטר פנימה ולהזדקף. אז שוב, הסנטר פנימה ואחורה, אנחנו לוקחים אוזן שמאל לכתף שמאל, יד ימין אחרי הגב, ואפשר להגיע אפילו עד למרפק שמאל ולתפוס אותו. וכאן אנחנו מסובבים את הראש קצת שמאלה ולמעלה ולמטה וימינה ולמעלה, או מעגלים, או מה שמתאים לכם, תחפשו נקודות קרובות. אפשר יותר לאט. אפשר להישאר במקום שכאוב ותפוס. ואנחנו נשחרר את היד, נחזיר את הראש, נזדקף. שוב, מעגלים בכתפיים. ואנחנו ניקח את הידיים, נתפוס את הכיסא מאחורה. אז הטוסיק ממש קדימה. יהיה לכם הרבה מקום בין הגוף לבין הכיסא. נתפוס את הכיסא, את הגב של הכיסא או את הידיות מאחורה. אנחנו ניקח אוויר, נפתח בית חזה, נוציא אוויר ונעגל את הגב. סנטר פנימה. שאיפה לפתוח בית חזה, ידיים נמתחות לאחור. נשיפה לעגל את בית החזה. שאיפה לפתוח, נשיפה לעגל. בואו ננסה לאט עם הנשימה, לא לוותר, לשאוף ולהחזיק את האוויר רגע, ולנשוף ולעגל. שאיפה לפתוח, נשיפה לעגל. עוד שלוש פעמים. שאיפה לפתוח, נשיפה לעגל. שאיפה לפתוח, נשיפה לעגל. סנטר ממש פנימה עד בית החזה. פעם אחרונה, שאיפה להרים את הסנטר מעלה ונשיפה מטה. אנחנו מזדקפים עם הידיים לאחור, לוקחים את יד ימין רחוק קדימה, יד שמאל עדיין על הכיסא מאחורה. לוקחים את יד ימין מעבר לברך שמאל. ואנחנו מסתובבים עד הסוף שמאלה, כמה שאפשר. אנחנו עכשיו שואפים ומתארחים, נושפים, אוספים רצפת אגן, אוספים את הבטן פנימה, בעיקר צד ימין, ומסתובבים שמאלה. שואפים, מתארחים מעלה, נושפים, אוספים ומסתובבים שמאלה. עוד פעם, מתארך בשאיפה,
להוציא אוויר ולהסתובב. פעם אחרונה, שאיפה להתארך, נשיפה להסתובב. כתפיים אחורה, גב זקוף, להישאר כאן. ניקח את הראש עד הסוף שמאלה ועד הסוף ימינה. תוך כדי פיתול שמאלה של הגב, אנחנו מסובבים את הראש שמאלה וימינה. ושוב. שאיפה נסובב את הראש ימינה, נשיפה שמאלה. שאיפה ימינה, נשיפה שמאלה. אפשר להמשיך ככה, אפשר לקחת הראש למטה כל פעם, אפשר לעשות מעגלים, שוב, התנועה של הצוואר. להמשיך לנשום לאט ולהניע, אפשר לשני הכיוונים, אפשר להישאר באיזה נקודה כואבת, מה שמתאים לכם, עוד 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להישאר רגע בהזדקפות, ונחזור חזרה, שתי ידיים על הכיסא, ורק לנשום פה, שאיפה עמוקה, ולהוציא אוויר דרך הפה, עוד פעם, שאיפה עמוקה, שאיפה עמוקה, ולהוציא. וממשיכים, צד שמאל, יד שמאל בא קדימה, מעבר לרגל ימין, ואנחנו בשאיפה נזדקף, נשיפה נסתובב ימינה. שאיפה להזדקף למעלה, נשיפה להסתובב ימינה. שאיפה להזדקף למעלה, נשיפה להסתובב ימינה. פעם אחרונה, שאיפה, סקוויז, רצפת אגן, בטן, עוד להסתובב, ונתחיל לסובב את הראש, שמאלה בשאיפה, ימינה בנשיפה, שמאלה בשאיפה, ימינה בנשיפה. אפשר להוסיף תנועה של הסנטרומטה, ומעלה, ואוזן הכתף, מה שמתאים לכם, עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ונחזור חזרה עם שתי ידיים לאחור, ונעשה שאיפה גב ארוך, נשיפה סנטר לחזה, שאיפה לפתוח, נשיפה לעגל, פעם אחרונה נשאר למעלה, ולקחת ידיים על הברכיים, לסגור רגע עיניים ולהרגיש את ההשפעה לגוף, מה מצב הלסת, לסתות, מה מצב הצוואר, איך בית חזה מרגיש, איך הכתפיים. בשאיפה הבאה אנחנו ניקח ידיים ישרות, ישרות קדימה, אגודלים למעלה, לדאוג, להסתכל על המרפקים, לראות אם הם ישרים, ואז נמשיך וניקח את ידיים מעבר לראש. אז ידיים ארוכות, אגודל אחורה, תרגישו את עצמות הישיבה למטה, זנב למטה, אבל הידיים ממש ממש מנסים לגעת בתקרה, עוד ועוד למעלה, עוד ועוד למעלה, ולהישאר כאן, אפשר לסגור עיניים ורק לנשום. תרגישו איזה השפעה יש על הגב התחתון. לאט. לשאוף. לאט לנשוף. לאט לשאוף. ולאט לנשוף. ועוד פעם, נשימה עמוקה. ובנשיפה להוריד את הידיים למטה. תרגישו את הזרימת דם בכפות הידיים. בואו נשחרר קצת את כפות הידיים. פעם אנחנו ניקח את הידיים קדימה והצידה, כמה שאפשר הצידה. כן? ממש לגעת בשתי הצדים של החדר. עוד ועוד למתוח, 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 למתוח. ונוסיף לזה אצבעות אחורה, כף יד אחורה. עושים מתיחה ארוכה, נפתח בית חזה.
ונעגל את הגב, ידיים קדימה. שוב, שאיפה, אצבעות אחורה, נפתח בית חזה. ונשיפה, אצבעות אחת על השנייה. סנטר פנימה, שאיפה לפתוח. נשיפה לעגל. שאיפה לפתוח. נשיפה עגל. ומכאן אנחנו מרימים את ברך ימין ואנחנו מושכים אותו אל הבטן. כמה שאפשר למשוך למעלה. ואנחנו מזדקפים. נעשה מעגלים עם הברך כמה שאפשר. לסובב את הירך. כף הרגל למטה. ברך אלינו ומעגלים עם ירך ימין. נעשה לכיוון השני. מעגלים. וניקח את כף רגל ימין על ברך שמאל. מי שלא מגיע עם כף רגל על הברך, פשוט מניח ברך על ברך. או כף רגל על קרסול, למטה. אז מי שמצליח פה, תרגיל הבא, אנחנו מזדקפים למעלה ובוטחים קצת קדימה. לשחרר את הראש. כנ"ל עם ברך על ברך, פשוט להתכופף קדימה. לנסות כמה שיותר להרפות את הגב. בואו ננסה לנשום לתוך הגב התחתון. תדמיינו שאתם מכניסים אוויר, אוויר נכנס ממש לתוך הגב התחתון, ואז יוצא החוצה מהגב לבטן, לבית חזה ודרך האף. עוד 5 נשימות איטיות. עוד 4 נשימות. עוד 3 נשימות. עוד 2. האחרון. ונזדקף. ניקח את הברך הימינית על השמאלית אם אפשר, ואם לא, אז כף רגל על הקרסול, קרסול על קרסול. ניקח ידיים הצידה. אנחנו עכשיו ננסה לזוז כמה שיותר ימינה וכמה שיותר שמאלה. כמה שיותר ימינה. וכמה שיותר שמאלה. נשאר ימינה, רחוק, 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 ואני אקח את היד לכיוון הרצפה, יד שמאל מעבר לראש, וננסה להישאר כאן. כמה שיותר לרדת הצידה, תרגישו אולי את שרי רצפת האגן, שרי הבטן עובדים כדי לייצב אתכם, ונעלה למעלה. ממשיכים עם רגל ימין על רגל שמאל, ועורכים שמאלה. יד שמאל למטה, יד ימין למעלה. אנחנו מנסים עוד ועוד לצאת מהאמצע, מצד שני לשמור על שיווי משקל. אוקיי? אז אנחנו מתאפקים ואנחנו אוספים, אנחנו מנסים עוד צד לרדת ועוד צד לרדת ועוד צד לרדת, ועולים למעלה. נעשה את זה עוד פעם לכל צד. קודם רחוק, ואחר כך למטה. אז יד ימין למטה, יד שמאל למעלה. ועוד אחד. לעלות למעלה, להתרחק לשמאל, יד למטה, יד למעלה, ולהישאר. לפתוח ידיים, אנחנו מרימים את ברך ימין ומניחים. מרימים את רגל שמאל ומניחים על רגל ימין. ידיים הצידה, פעם רגל ימין על שמאל, ופעם שמאל על ימין. עוד פעם אחת לכל צד, ואנחנו נתפוס את ברך שמאל עכשיו לידיים. ונעשה מעגלים עם ירך שמאל. כמה שיותר גדול בתנוחה הזאת, ולכיוון השני. תרגישו האם ירך שמאל מרגיש כמו ירך ימין, אם יש יותר תנועה, פחות תנועה. שוב. חשוב מאוד להניע את הירכיים, במיוחד ככל שהשנים עוברות, הירכיים צריכים יותר ויותר תנועה. אנחנו לוקחים את כף רגל שמאל, מניחים על ברך ימין, מי שלא יכול, ברך על ברך, קרסול על קרסול, ואנחנו מנסים להתכופף קדימה. תנסו להרפות את הגוף על הרגליים, תשחררו את הראש,
תנסו לנשום לתוך הגב התחתון, תדמיינו איך האוויר נכנס מהאף לתוך הגב התחתון. התרחבות בשאיפה, איסוף בנשיפה. ואנחנו עולים למעלה, לוקחים את ברך שמאל על ימין, ידיים הצידה, תיגעו בקירות, ארוך, ארוך, אנרגיה בידיים. ניקח את הידיים שמאלה ולמטה, יד ימין למעלה. ננסה עוד ועוד לרדת למטה עם יד שמאל. ונעלה למעלה. צד שני, ידיים לצד שני, ימינה, יד למטה. ולגעת ברצפה, לגעת בתקרה, ממש להרחיק בין שני ידיים, להגיש את האנרגיות המנוגדות. לנשום לאט ועמוק. שאיפה חזרה, המכונה לשמאל, יד שמאל למטה, להיתוח. לנשום, לנסות עוד קצת לרדת למטה, ולעלות למעלה. צד שני, ימינה, ולמטה. ולנשום וחזרה, ואנחנו נשאיר את הידיים בצד, נרים את ברך שמאל ונניח רגל ימין על שמאל ולפתוח, ואחד ולפתוח, פשוט נרגיש את העבודה קצת, שהדם יזרום כי אנחנו מזיזים את הרגליים. יפה, עוד ארבע ושלוש, ושתיים, ואחת, נניח ידיים על הברכיים, להזדקף, לסגור רגע עיניים, ולנשום. תרגיש איך הדם זורם בתוך הירכיים. תרגיל הבא זה פשוט לקרסוליים, ואיך תוכלו לראות, אנחנו עושים עם הקרסוליים, אני מימה באוויר, אנחנו עושים כמו פוינט ופלקס בקרסוליים, אבל הרגליים על הרצפה. אז פשוט פעם קדימה, פעם אחורה. אוקיי, אתם מרגישים, רואים איך הברכיים עולים, שהכפות הרגליים לתוך הרצפה. עשו קצת תנועות פה. ואנחנו חוזרים לשבת זקופים בקצה הכיסא, הידיים מאחורי הראש. בשאיפה אנחנו נפתח את בית החזה, בנשיפה נעגל ונצמיד מרפקים אחד על השני. בשאיפה נפתח, ובנשיפה נעגל. בשאיפה נפתח, בנשיפה נעגל. עוד שלוש, שאיפה לפתוח. נשיפה לעגל, עוד שתיים, ולעגל. אחרון, אנחנו נשאר למעלה, נפתח, לנשום פה קצת, ממש להרגיש את האוויר, נכנס לבית חזה, ואנחנו ניישר את הגב, נתאפק לפיפי, ממש להתאפק, להכניס את הבטן פנימה, ואנחנו לוקחים את הגב ישר אחורה. ואנחנו לוקחים אוויר ועולים למעלה. נשיפה ועורכים עם הגב אחורה, לאסוף רצפת רגל, לאסוף את הבטן, להרגיש איזה תרגיל בטן נפלא זה על הכיסא, ושאיפה לעלות למעלה. נשיפה, אחורה, כפות הרגליים לתוך הרצפה. שאיפה לעלות למעלה. נשיפה אחורה, שאיפה לעלות למעלה. תמשיכו לעשות, מי שזה קשה לו יכול לעשות עם הידיים קדימה. אותו דבר כאן, פשוט יד על כתף נגדית, ואנחנו ממשיכים. עוד ארבע, ולעלות. עוד שלוש, ולעלות. עוד שתיים, ולעלות. ואחרון, להישאר פה רגע. מי שרוצה לעלות יכול, ומי שרוצה לנסות להרים רגל אחת,
ולהניח, שם עם ידיים מאחורי הראש, להרים ולהניח, להרים. אוקיי? כל הזמן אנחנו אוספים רצפת אגן ובטן פנימה, ומחזיקים את הכל אסוף, מניעים את הרגליים, עוד 3, 2, 1, יושבים למעלה, זקופים, ואנחנו נוריד את הידיים על הברכיים, נוריד את הראש ונעגל את הגב, וניקח את הידיים על הירכיים, על השוקיים, אל כפות הרגליים, נשחרר את הראש ונשאר עם הגוף כפוף לפנים, ונרגיש את השרירים של הגב, אולי הגב עבד, זה בסדר, זה רק שרירים, זה טוב, זה לא מזיק לגב. שחררו את הראש מצד לצד. ועכשיו אתם דוחפים את הרצפה עם הרגליים ולעלות חוליה אחרי חוליה. אז בואו נעשה את זה שוב. אנחנו לוקחים אוויר, מורידים את הסנטר פנימה, מעדינים את הגב, ידיים על הרגליים, על השוקיים, לכיוון כפות הרגליים, מוצאים אוויר. בשאיפה אנחנו עולים למעלה, ידיים מחליקות על השוקיים, ירחיים ולהזדקף. ושוב, להחליק ידיים על הירחיים, ברכיים, שוקיים, לרדת למטה. ושאתם שואפים, אתם עולים למעלה, לדחוף את הרצפה עם הרגליים ולעלות למעלה. שאיפה. נשיפה, סנטר פנימה, לעגל את הגב, לרדת למטה. בשאיפה, לעלות למעלה. ועוד פעם אחרונה, נשיפה, סנטר פנימה, לעגל, לרדת למטה. ובשאיפה לעלות למעלה. לסגור רגע עיניים, להזדקף, לנשום, להרגיש איך הדם זורם בכל הגוף. נפתח את הרגליים בפיסוק גדול, ידיים מבפנים, וננסה קצת לעשות מתיחה של המפסעות. מתיחה, לנשום פה כמובן, כתפיים אחורה, גב זקוף. ועולים למעלה, מסתובבים ימינה. אנחנו לוקחים את רגל ימין מחוץ לכיסא ימינה. ורגל שמאל נשארת למטה. כל הפנים לצד ימין, אנחנו כאילו על הצד של הכיסא. נותנים לברך שמאל לרדת לרצפה. וכאן אנחנו רוצים להרגיש מתיחה של, של ירך שמאל. אוקיי? אז הגוף מסתכל שמאלה. כתף השמאלי שלי קדימה. הרגל השמאלית למטה וכף רגל ימין על הרצפה. וכאן אנחנו נשאר 10-9 וננסה להרגיש את הירך השמאלי. אפשר לנסות לקחת את כף רגל שמאל אחורה, גב זקוף, לאסוף רצפת אגן בבטן. בואו ניקח יד שמאל למעלה. נמתח למעלה, נרגיש את ירך שמאל, לנסות לנשום. עוד 5, 4, 3, 2, 1. ניקח את יד שמאל הצידה. יד ימין קדימה, ואפשר לנסות ליישר את רגל שמאל, ואנחנו בעצם בתנוחה של לוחמת שנייה של היוגה על הכיסא. מי שזה מסדר לו, תנסו ליישר את רגל שמאל. להסתכל על יד ימין, עוד נשימה עמוקה, ולחזור לאמצע. שחררו את הרגליים, תרגישו יש הבדל בין הרגליים. ושוב נפתח שתי רגליים. ואנחנו ננסה קצת לפתוח, לסגור את הירכיים. הפעם אנחנו מסתובבים שמאלה, אז הכיסא נשאר קדימה, ואנחנו לוקחים את שתי רגליים שמאלה. לוקחים את רגל ימין אחורה ולמטה. האצבעות של רגל ימין לכיוון הרצפה, אתם אמורים להרגיש מתיחה של ירך ימין. קצת להתאפק, קצת לאסוף בטן. יד ימין למעלה, לגעת בתקרה,
ולנשום, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ניקח את יד ימין ימינה, יד שמאל שמאלה, וננסה ליישר את רגל ימין, וכל כף רגל ימין על הרצפה, כל כף רגל שמאל על הרצפה, מסתכלים על יד שמאל, מרגישים כמו לחמים, תרגישו את הכוחות שיש לכם, אתם יכולים ללכת קדימה עם אנרגיה חיובית, להיות פעילים, פעילים. ואנחנו נחזור חזרה לשבת בכיסא, לשחרר את הרגליים, פנימה החוצה. אנחנו ניקח ידיים, שאיפה הצידה ולמעלה, נשיפה לרדת, שאיפה הצידה ולמעלה, נשיפה לרדת, עוד אחד, שאיפה, ידיים הצידה ולמעלה, נשיפה לרדת. פעם הבאה ידיים עורכות קדימה, אנרגיה קדימה, גודלים למעלה, ואנחנו רק מתנתקים מהכיסא, ממש קצת. אנחנו מנסים להישאר פה, 5, 4, 3, 2. עכשיו, אם יש לכם כיסא עם גלגלים, זה לא טוב, תשימו יד ותשבו כמו שאני. ומי שאין לו, עדיף לעשות בכלל את כל התרגול הזה בלי גלגלים. לא הזהרתי. ממש להיזהר. אז מי שיש לו גלגלים, יד על הכיסא, או תשימו את הכיסא ליד הקיר, עדיף בלי גלגלים, ממש. לא לעשות עם גלגלים. אתם קדימה, מנתקים. ונשארים פה. להתאפק, חזק, לחזק, לאסוף רצפת הגן, לאסוף בטן פנימה, להרגיש את העבודה של הירחיים, תדרכו לתוך הרצפה עם הרגליים, ואתם מניחים יד מי שעם גלגלים, מקווה שאין כאלה. בואו נעשה את זה עוד פעם, שאיפה, ונשיפה, לעלות למעלה, ולהמשיך לנשום, להרגיש את העבודה של הרגליים, 5, 4, 3, 2, 1, ולאט לשבת. נעשה עוד פעמיים, ולעלות, 2, 3, 4, 5, ולשבת. ופעם אחרונה, לעלות, 2, 3, 4, 5, לשבת חזרה בכיסא, ולנוח. אנחנו ניקח את יד ימין למעלה, ניגע בתקרה של החדר, עוד ועוד ועוד לגע בתקרה, יד שמאל לירך שמאל, ונמתח הצידה. שאיפה למעלה, נשיפה הצידה. שאיפה למעלה, נשיפה הצידה. שאיפה למעלה, נשיפה הצידה, נשאר פה 5, להרחיק את היד מהטוסיק הימיני, ממש להרחיק יד מישבן ימין, עצם ישיבה כלפי מטה, 2, 1, לעלות ולשחרר. רק מהתרגיל הזה תראו אם יש לכם הבדל בתחושה בין הצדדים. יד שמאל, למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה, הצידה. וחזרה. שאיפה ונשיפה, לקחת את היד ימינה. שאיפה לחזור. נשיפה. שאיפה לחזור. כל הזמן מגישים את עצם ישיבה שמאל על על הכיסא. ולחזור. אחרון, להישאר כאן. עוד למתוח, עוד להרחיק את כף היד. מרפק ישר. ישבן שמאל על הכיסא, ועוד למתוח, 2, 1, לחזור למעלה, לשחרר, סיבוב כתפיים. ואנחנו קמים ויושבים, שוב, לא כיסא עם גלגלים, הפעם זה קימה של 10 לקום ו-10 לשבת. עכשיו, אם אתם קמים בקלות, אז אפשר לעשות שוב קימה קטנה, ואפילו לא לגעת בכיסא. עוד 8,
ושבע ושש וחמש וארבע ושלוש ושתיים, ואנחנו נשאר לעמוד למעלה. אנחנו עורכים בחלק האחורי של הכיסא, משחררים את הרגליים, ואנחנו עובדים פה אצבע על הכיסא, או אפילו כל כף היד, אבל אם אפשר לא לגעת עדיף, ולהרים עקבים ולהוריד. להרים ולהוריד. ולהרים ולהוריד. עולים למעלה ויורדים. להרים ולהוריד עקבים. עוד חמש וארבע ושלוש ושתיים ואחד. להישאר למעלה. ננסה לנתק את האצבעות של הידיים ונוריד למטה. יפה. פנים אליי. יד שמאל על הכיסא. אז הפנים פה, ואנחנו מרימים את רגל ימין, ואנחנו נוגעים עם העקב על הרצפה ומרימים, ואז נוגעים עם האצבעות של הרגל לרצפה אחורה. אז פעם עם העקב קדימה, באצבעות אחורה, ואנחנו מנסים כמה שפחות משקל על הכיסא, אבל לשים לב, לא רוצה שאנשים פה ייפלו, אז רגל קדימה כמה שיותר לאט, לגעת עם האצבעות אחורה, לגעת עם העקב קדימה. אז עקב קדימה ואצבעות אחורה. עקב קדימה, אצבעות אחורה, עקב קדימה, אצבעות אחורה, עקב קדימה, נשאר עם האצבעות אחורה, ניקח את היד השמאלית, הימינית קדימה, ורק להישאר פה. לשחרר, נסתובב לצד שני וניקח את יד ימין על הכיסא ורגל שמאל קדימה, עקב קדימה, להרים את הרגל, אצבעות אחורה ושוב, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. כמה שיותר לאט וכמה שיותר גבוה זה יותר קשה. אוקיי, לאט לאט. ננסה לעשות את זה עם יד שמאל למעלה, אז יד ימין על הכיסא, יד שמאל אחורה, עוד שלוש ושתיים ואחד, ואנחנו נשארים עם הרגל אחורה, יד קדימה. אולי אפשר טיפה לנתק את הרגל ולשחרר. יפה, מחזירים את הכיסא ואנחנו חוזרים לשבת. אנחנו ניקח את הסנטר פנימה, אוזן הכתף כמו בתחילת השיעור, לשחרר קצת. ואנחנו נעשה כמה נשימות לסיום. יש נשימה שמאוד מרגיעה, שזה נשימה מרובעת, אז אנחנו שואפים ארבע שניות, אנחנו מחזיקים ארבע, נושפים ארבע, ונשארים בלי לנשום עוד ארבע. אז נעשה את זה ביחד. שאיפה, שתיים, שלוש, ארבע, להחזיק את האוויר, שתיים, שלוש, ארבע, לנשוף, שתיים, שלוש, ארבע, ארבע, להישאר בלי אוויר, שתיים, שלוש, ארבע, שאיפה, שתיים, שלוש, ארבע, להחזיק, שתיים, שלוש, ארבע, להוציא, שתיים, שלוש, ארבע, בריק, שתיים, שלוש, ארבע, שאיפה, שתיים, שלוש, ארבע, להחזיק, שתיים, שלוש, ארבע, לנשוף, שתיים, שלוש, ארבע, לא לנשום, שתיים, שלוש, ארבע, שאיפה, שתיים, שלוש, ארבע, להחזיק, שתיים, שלוש, ארבע, להישאר להוציא אוויר, שתיים, שלוש, ארבע, להישאר ללא אוויר, שתיים, שלוש, פעם אחרונה,
שאיפה, 2, 3, 4. החזקה, 2, 3, 4. נשיפה, 2, 3, 4. להישאר בריק, 2, 3, 4. ולחזור לנשום רגיל. תרגישו איך הנשימה הזאת השפיעה על הגוף. מה קרה לדופק מזה? ולפני סיום אנחנו נעשה עוד נשימה. אם אתם רוצים קצת להישען בזמן הנשימה הזאת, תשבו אחורה קצת. ואנחנו נעשה שאיפה 4. החזקה 4 ונשיפה 8. אז שוב, שאיפה 2, 3, 4, החזקה 2, 3, 4, נשיפה 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שאיפה 2, 3, 4, להחזיק 2, 3, 4, נשיפה 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שאיפה 2, 3, 4, להחזיק 2, 3, 4, נשיפה 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שאיפה 2, 3, 4, להחזיק, לנשוף. שאיפה, להחזיק, לנשוף. ושוב, שאיפה, תרגישו התנועה של הבטן, להחזיק, איך זה משפיע על הגוף, ולנשוף, מה קורה לבטן עכשיו. עוד שני סיבובים, שאיפה, החזקה, נשיפה. פעם אחרונה, שאיפה, החזקה, נשיפה. תשאירו את העיניים סגורות ותמשיכו לנשום רגיל. תנסו למצוא מקום נוח בכיסא שאפשר קצת להרפות את הגב ואת הצוואר. ובואו נתחיל לחשוב על הלסתות ותרפו שם את הלסתות. תרגישו שכל המתח יורד מהפנים, מהצוואר, מהכתפיים והידיים. תרגישו את הגב העליון, את הגב התחתון. מה קורה באזור האגן? האם הדם זורם שם? האם הפעלנו קצת את השרירים של הבטן? תרגישו את הירכיים. ירך קדמי, ברכיים. מה קורה בשוקיים? קרסוליים. כפות הרגליים והבוענות. ועוד רגע עם עיניים סגורות. האם יש אזור כאוב בגוף? תנסו שם לנשום ולהרפות את המתח שם. תעלו חזרה לאזור העיניים. תנסו להרפות בין הגבות ולהרגיש את האנרגיה בין העיניים. המתח יורד מהמצח. אולי אתם מרגישים קצת יותר קלים. תפסו
תחזרו לשים לב לנשימה, האם יותר קל להכניס אוויר לגוף. יש לכם עוד דקה ככה לנשום, לנסות לתת למחשבות לחלוף, לא להתעסק איתם, כמה שיותר להרגיש את הנשימה. תשימו לב למגע של האור באוויר. אתם יכולים להישאר במצב הזה, פשוט בנשימות, עם עיניים סגורות, כמה שמתאים לכם. לא חייבים לקום מיד. אבל אני נפרדת מכם, אז חבל לי שאני לא רואה אתכם, אבל מקווה שנהנתם. ושזה נתן לכם למשום יותר חופשי, ואם היה משהו תפוס שהוא השתחרר. ובריאות לכולנו. שלום לכולנו. נמסטה.